כשהייתי ילד, אז ראיתי אצל אבא שלי פעם ספר כזה, איך להיות עשיר, איך מגיעים להיות עשירים. אז רצתי ועניין אותי מאוד, סקרן אותי מאוד, פתחתי את הספר, נרדמתי אחרי 3 דקות בערך. הספרים האלה, היום זה כבר תוכניות וסרטי יוטיוב ומה שלא יהיה, יש לך כמו חול. אנשים שמציעים לך נוסחאות קסם, איך להתעשר ברגע, בשני רגעים, בעשרה רגעים, במאה רגעים. לא חסר אנשים שיציעו לך רעיונות שונים ומשונים. וכמו שזה סקרן אותי בתור ילד קטן, בוודאי שזה מסקרן כל אחד מאיתנו, כל אחד, זו שאיפה שכל אחד היה מחבב בלשון המעטה. ובכל זאת אנחנו יודעים שכמו שחול, כמו שמועיל החול, ככה גם מועילות כל העצות האלה. והנוסחאות קסם, זה בדרך כלל אולי עזר לאותו בן אדם, אבל מי אומר שזה יכול לעזור לאלפי אנשים שקונים את הספר שלו, שאולי גם בזכות זה הוא נהיה עשיר. אבל היום אנחנו כן רוצים לדבר על הנוסחה להיות עשיר, ונגיד אותה על ההתחלה כדי שנבין על מה מדובר. הנוסחה להיות עשיר זה להיות שמח. ואז כולכם מרימים גבה ומסתכלים, טוב נו. הבנו אותך, מכירים את השטויות האלה, אבל קודם כל זה אמת. דבר שני, אנחנו גם צריכים להבין איך זה פועל באמת בשטח. כי באמת זה, אנחנו רואים הרבה אנשים שמחים שהם לא עשירים, הרבה אנשים עשירים שהם לא שמחים, ולהגיד שזה קשור לזה, זה קצת ללעתת במילים אולי. אבל היום אנחנו כן נרצה לראות איך הדברים באמת קשורים, ועל אחת כמה וכמה ש... כמו שכבר דובר פה בעבר, גם להיות שמח זה משימה כמעט בלתי אפשרית, במיוחד של להיות כל הזמן במצב הזה. אז לקשר את זה לעשירות זה באיזשהו מקום גם להגיד לנו שהסיכוי שלנו להגיע למיליון הוא נמוך. אז היום אנחנו נדבר על כל העניין, כל החבילה הזאת, לראות איך מממשים את כל הדבר הזה ביחד. את החיבור בין שני הדברים האלה רואים בצורה חזקה בקשר לחודש אדר שאנחנו עומדים בכניסתו. על חודש אדר כתוב בגמרא ששני דברים שמשדרים את מה שאנחנו דיברנו. מצד אחד כתוב על אדר שמי שנכנס אדר מרבין בשמחה, ועד כדי כך שזה הוראה והלכה ממש, זה לא רק איזה משפט שחכמים אמרו, יש הלכה ממש, יש ציווי להרבות בשמחה בחודש אדר. ובאותה גמרא כתוב שבחודש אדר גם ברי מזלי של עם ישראל. מה זה ברי מזלי? המזל של עם ישראל הוא בריא, הוא שלם. בריא מלשון שלם. אז רואים, ועד כדי כך שמודגש שמה, שאם לאדם יש איזשהו משפט, במיוחד משפט עם איזשהו נוכרי, מישהו מעם אחר, אז ידאג שזה יקרה, שהתאריך המשפט יהיה דווקא בחודש אדר, למה אז ברי מזלי וישחק לו המזל, מה שנקרא. ואז רואים ממש איך חכמים מקשרים את זה. מצד אחד הם מדברים איתנו על עניין של שמחה, מצד שני מדברים איתנו על איך השמחה הזאת מגשימה הצלחה בפועל במציאות. אז זה כבר מה ששורים בחודש אדר. זה מעניין לראות מה הסיבתיות הזאת שיכולה מזה לגרום לדבר הזה. עכשיו דיברנו כמה פעמים שבורא העולם נתן לנו דגם אב טיפוס לעבודה הרוחנית שלנו, שדרכו אנחנו יכולים להבין את כל העבודה הרוחנית שלנו בעולם. וזה כמו שהזכרנו פה, המקדש שבורא העולם ציווה אותנו לבנות, הוא בעצם אב טיפוס כדי שאנחנו ממנו נלמד איך לפעול תהליכים רוחניים בחיים שלנו. ולכן כמו שהזכרנו, שזה הפסוק הידוע, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, שבעצם על ידי המקדש אני גם, זה עוזר לנו לעשות הפעולות הנכונות, להפוך את עצמנו למשכן לשליחות המיוחדת שלנו בעולם. בנוגע למשכן, אז בפרשת תרומה שעוסקת בתרומה של עם ישראל למשכן, הרי המשכן הראשון נבנה במדבר, עוד שעם ישראל היו בדרך ממצרים לארץ ישראל, אז בעצם היה הדגם הראשון של המקדש, הוא היה דגם דגם נייד, ולכן הוא גם ידע להתפרק ולהרכיב וכולי וכולי.
וחלק מהדגל, ובשביל לבנות את המשכן הראשון הזה, אז אספו תרומות מכל עם ישראל. ולא סתם מכל עם ישראל, הציווי הזה ממש לתת תרומה למקדש, היה על כל אחד ואחד, גם אנשים וגם נשים, ואפילו טף, אפילו ילדים קטנים, היו מחויבים להביא משהו מעצמם למשכן הזה. והפרשה, פרשת תרומה, היא בעצם עוסקת בסוגי תרומות השונים שצריך להביא למשכן על מנת להקים אותו. כשהפרשה בעצם מתחילה לפרט לנו את התרומות שנזקקים להם במקדש, אז הפסוק הולך ככה, אני אקרא לכם את זה בכוונה, ואז אנחנו נראה מה בעצם מוזר בדבר הזה. כתוב, דבר בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתן, זהב וכסף ונחושת. אחר כך ותכלת וארגמן ותולעת שני, ויש שם כל מיני דברים. אז קודם כל אנחנו רואים שצריך לתת תרומה, כל איש אשר ידבנו ליבו, זה מנדבת הלב של כל אחד ואחד. אבל הדבר המעניין שכשהם מפרטים את הפרטים שצריך לתרום, אז התורה מתחילה דווקא מהזהב. זהב וכסף ונחושת, ואחר כך תכלת וארגמן וכו' וכו'. עכשיו, למה זה מוזר הדבר הזה? יש בזה כמה סיבות. קודם כל, התורה תמיד כשהיא מדברת על דברים, סוגים שונים של דברים, אתם יכולים למצוא את זה בהרבה מקומות, היא תמיד מתחילה מהקל אל הכבד. זה הסדר שהתורה תמיד בוחרת. מתחילה מהדבר היותר קל, היותר פשוט, ועוברת לדבר היותר כבד, היותר גבוה. ופה רואים שמתחילים מזהב, ואחר כך כסף ונחושת שהם יותר פשוטים. על אחת כמה וכמה שאנחנו בפשטות מבינים שגם לעם ישראל שתרם מנדבת ליבו את התרומה, מה היה להם יותר? ודאי שהיה להם יותר נחושת וכסף מאשר זהב. זהב תמיד דבר יותר נדיר, לכן הוא דבר יותר יקר. וגם לגבי המשכן שבשבילו תרמו את התרומה הזאת, אז היה צורך בהרבה יותר כסף ונחושת במשכן מאשר זהב. אז יש את כל הסיבות בעולם להתחיל קודם כל מנחושת, אחר כך מכסף, אחר כך זהב. בכל זאת התורה בוחרת להתחיל דווקא בזהב, ואחר כך עוברת לכסף ולנחושת. וזה, יש פה איזה משהו מוזר, אבל בדבר הזה תמון סוד מאוד עמוק, בגלל שאנחנו אומרים שהמשכן זה בעצם קשור לעבודה הרוחנית של כל אחד מאיתנו, אז יש בזה סוד מאוד עמוק בקשר לעבודה הרוחנית שלנו בעולם. עכשיו, בשביל לענות על השאלה הזאת, אנחנו כמו יהודים טובים, נענה על שאלה ב... שאלה? כן? התשובה לשאלה הזאת תמונה בשאלה אחרת. אנחנו אמרנו הרי שאת התרומה הזאת, מי מחויב לתת למשכן? כל עם ישראל. זה לא יצא מן הכלל, אפילו ילדים קטנים. עכשיו נשאלת השאלה. המשכן זה היה בעצם השיא, הקשר הרוחני בין האדם לבורא. שבו הבורא בעצם מתגלה בכל הדרו, פה בעולם הזה החומרי, הגשמי שלנו. זה דבר שלא היה לו אח ורע ולא יהיה לו אח ורע. שכזה דבר קורה שיש התגלות אלוקית ממשית בתוך העולם שלנו. דבר מאוד מאוד גבוה. לכאורה, בשביל ליצור כזה חיבור רוחני גבוה, מי ראוי לעשות כזה דבר? רק אנשים שהם נמצאים בדרגה כזאת רוחנית גבוהה, שהם מסוגלים להתעסק בחיבור כל כך נעלה. כן? ורואים שלא, פונים, מי בעצם לוקח חלק בדבר הזה, הדבר כל כך גבוה, כל כך עמוק, כל כך נפלא הזה? כל אחד מישראל. ולא סתם כל אחד, אפילו ילדים קטנים. זאת אומרת, יש פה משהו מפליא, דבר כזה גבוה, כזה עצום, כזה עוצמתי, נפעל על ידי אנשים הכי פשוטים שיש. על אחת כמה וכמה, שגם יש פה עוד דגש בקשר לעניין הזה. כשהפסוק אומר ויקחו לי תרומה, מה זה ויקחו לי תרומה? אז המפרשים מסבירים לי לשמי. מה הכוונה לשמי? שהקדוש ברוך הוא הדגיש שלא רק שהוא רוצה שכולם יתרמו למשכן, הוא רוצה שיעשו את זה בלי אינטרסים בכלל. זה נקרא לשמי. המושג לשם שמיים, מה זה לשם שמיים? שאדם עושה דבר לשם שמיים, שהוא לא, שבפעולה שהוא עושה הוא לא מרוכז באינטרס האישי שלו, אלא הוא עושה את זה לשם המטרה בלבד. כמו שהרמב"ם אומר, עושה את האמת מפני שהיא אמת. עכשיו, זה בכלל, לדרוש כזה דבר, המשפט הזה עושה את האמת מפני שהיא אמת, כשהרמב"ם מזכיר את המשפט הזה, הוא אומר שהדרגה הזאת שייכת, אפילו החכמים הכי גדולים,
לא מגיעים לדרגה הזאת. בוא נסביר את העניין הזה. בטבע האדם, האדם הוא אינטרסנט. זה טבע הכי יסודי של האדם. מאחר שהאדם בסופו דבר צריך לדאוג לעצמו בעולם הזה. כן? הוא צריך לפרנס את עצמו, הוא צריך להגן על עצמו, הוא צריך לדאוג לעצמו לקשרים החברתיים. אז ממילא האדם הוא אינטרסנט, הוא עסוק כל הזמן בלדאוג לטובה האישית שלו. זה טבע אנושי הכי בסיסי שיש. אינטרס זה טבע אנושי הכי טבוע בנו. מהרגע שאנחנו נולדים, יש לנו אינטרסים שאנחנו כל הזמן מחפשים למלא אותם. לדרוש מאדם לעשות פעולה שהיא נקייה מאינטרסים, זה דורש מאדם להתעלות למקום כל כך גבוה, שהוא יצא מהטבע האנושי הרגיל הזה. משהו מאוד מאוד גבוה, כן? עכשיו, באים ואומרים לך, בעצם פונים עכשיו לכל עם ישראל, אנשים, נשים וטף, אומרים להם, חבר'ה, אנחנו רוצים, כולכם תשתתפו בפעולה הגבוהה הזאת של חיבור רוחניות וגשמיות, כל הדבר הנפלא הזה שקורה במשכן, ולא רק אלא תעשו את זה בלי שום אינטרס. זה כאילו, אתה מדבר עם אנשים פשוטים על דרגות הכי גבוהות שיש, איך זה, איך הדבר הזה מסתדר. כן? בסדר, שאלה ברורה? עכשיו, זה דבר שבעצם מעמיד אותנו בכלל בפני שאלה מאוד מאוד עמוקה. האם אדם יכול להגיע למצב שבו הוא עושה משהו בעולם הזה בלי שום אינטרס אישי? יש כזה דבר? זה יכול להיות? גם כשאנחנו אפילו עושים משהו, איזשהו מעשה חסד כלפי בן אדם אחר, כזה שאפילו אנחנו לא מרוויחים בו, לא כסף ולא איזושהי טובת ענה אחרת, מעשה חסד נקי לחלוטין, מי יכול להעיד על עצמו שמעשה חסד הזה הוא לא מונע אצלו גם מזה שהוא, זה גורם להרגשה טובה, הרגשת ערך, הרגשת חשיבות, הרגשת משמעות, כל מיני דברים. זאת אומרת, יכול להיות, האינטרס הוא לא חייב להיות אינטרס נמוך של כמה כסף אני מרוויח, או אם יהיה לי איזו טובת הנאה גשמית ממך. אינטרס יכול להיות שזה שאני מרוויח איזשהו עניין, גם עניין הכי גבוה שיש. אני מרגיש טוב עם עצמי, אולי אפילו אני מרגיש שדרך זה אני מתחבר עם בורא עולם. אפילו זה, להגיד שהנה אני אעשה מעשה מסוים וזה יחבר אותי לבורא עולם, אז בסופו דבר במי אני מרוכז, בטובה של מי אני מרוכז, בטובה שלי, אני רוצה להתחבר עם בורא עולם, אמנם זה רצון נפלא, כן? הלוואי וזה הרצונות שלנו כל הזמן. אבל בכל זאת אני רוצה להיות מחובר לבורא עולם, והנה עכשיו אני עושה מעשה כדי להתחבר. בסופו דבר עדיין אני עסוק באינטרס האישי שלי. עכשיו, איך אפשר, האם באמת אפשר להגיע למקום כזה שאדם יעשה פעולה בלי שום נקייה לגמר מאינטרס? זה יכול לקרות כזה דבר? זה כאילו אומר באיזשהו מקום שאם אני פועל עכשיו פעולה ואני, ואין בשום את עצמי בתוך העניין הזה, אני לא דואג לעצמי בשום צורה, אז איפה אני בתוך הדבר הזה? לכאורה אני כאילו נעלם בתוך הפעולה הזאת. אתה עושה את הפעולה, אבל אתה לא נמצא שם, כי אתה לא מרוויח כלום, אפילו דבר הכי רוחני גבוה, אין לך שום רווח פה. אז איפה אתה נמצא בתוך הדבר הזה? כן? השאלה, התהייה ברורה? אז באמת זה שאלה מאוד עמוקה. וגם כשהרמב״ם דן בה, אז הוא באמת מזכיר שזו דרגה מאוד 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 גבוהה. והנה בכל זאת, כשבורא עולם מצווה אותנו על המשכן, הוא פונה לכל אחד מישראל, והוא אומר להם, אני רוצה שתעשו את זה בלי שום אינטרס. איך הדבר הזה מסתדר? אז קודם כל בואו נסביר את העניין של מאיפה מגיע אינטרס, ומתוך זה אנחנו גם נבין, זה יוביל אותנו בסופו דבר למקום הזה, של מהי שמחה אמיתית ואיך השמחה האמיתית יכולה להוביל שינוי במציאות, שינוי כזה שבעצם יוביל אותנו לסגסוג והצלחה במציאות הגשמית שלנו. מאיפה מגיע בעצם אינטרס? מה גורם לאדם לפעול מתוך אינטרס? אמרנו שהאינטרס זה בעצם הצורך של האדם לדאוג לעצמו, נכון? אני נמצא פה בעולם, אם אין אני לי מי לי מה שנקרא, וממילא אני צריך לדאוג לזה, להגן על עצמי ולצרכים שלי כדי שהם יתקיימו. זאת אומרת, מה מניע את האדם לפעול פעולות כל הזמן? התחושה שבעצם הוא היחיד שבו תלוי הדאגה שלו לעצמו, ולכן הוא חייב לפעול משהו לגבי העניין הזה.
עכשיו, מלא, כל דבר שהוא ניגש אליו, כל בן אדם שהוא פוגש, כל סיטואציה שהוא נמצא בה, כל מפגש, כל מפגש שיש לו עם איזשהו דבר בחוץ, אם זה עבודה, אם זה לימוד, אם זה מצווה, לא משנה מה, בסופו דבר, בגלל שאדם עסוק עכשיו בלהגן ולדאוג לצרכים שלו, אז הוא כל הזמן עסוק בלבחון איך הדבר הזה ימלא את הצורך שלי. נכון? כי בסופו דבר, אם זה לא ממלא את הצורך שלי, אז זה נוגד את האינסטינקט שלי לדאוג לעצמי. כן? בעצם, אם נלך יותר עמוק בנפש, אז מה שמניע את האינטרס זה בעצם פחד. המנוע של האינטרס זה פחד. מה הפחד? אם עכשיו אני ניצב בפני פעולה מסוימת, או בפני בן אדם מסוים, או בפני איזושהי סיטואציה כזאת או אחרת, ואני לא אהיה עסוק בלדאוג לעצמי, מה יכול לקרות? יש לי פחד שאני אפסיד פה משהו, או שמשהו יפגע בי, או שהצרכים שלו יסופקו. ולכן אני כל הזמן נמצא על המשמר, אני ערני לראות איך כל דבר משרת בסופו של דבר את טובתי. כן? אז מלא, זה אומר לנו שאינטרס הוא תוצאה של פחד, תמיד. ואיזה פחד? הפחד שמה עומד מאחורי הפחד? מה היסוד הפנימי הנפשי שעומד מאחורי הפחד הזה? התחושה שאני לבד בעולם ואני צריך לדאוג לעצמי, יוצרת אצלי פחד תמידי ששומר אותי ערני כל הזמן, לראות איך כל דבר בסופו של דבר ממלא את האינטרס שלי. וכל שאדם יותר חסר ביטחון, הוא יהיה יותר אינטרסנט. כן? וממש אפשר למדוד את זה. זאת אומרת, אתה רוצה לבחון שיהיה לך אבן בוחן, כמה האדם הוא בביטחון עצמי או לא, או שהוא יותר מונע ממקום של פחד, אתה תראה יותר ויותר כמה האינטרסים אלה שמניעים אותו. אבל מה שלא יהיה, גם אם זה ווליום כזה או ווליום אחר, הבסיס האנושי הוא שאנחנו חיים עם איזשהו פחד של בדידות בעולם, ולכן אנחנו כל הזמן מונעים על ידי אינטרסים. עכשיו, מול זה בעצם מה, אם אנחנו מבינים שזאת המסקנה, אז איך באידיאל, איך אדם היה יכול להגיע לפעולה בלי אינטרס? אם אדם היה לו ביטחון מלא, ותחושה שיש מי שדואג לו, שיש לו את צרכיו, שהוא לא צריך לכל, שלא כל מפגש זה עוד רגע לנסות לשאוב עוד משהו לטובתי, אז ממילא הפחד שהיה יורד, הביטחון שהיה מוריד את הפחד, ממילא היה גם מוריד את הצורך בלפעול כל רגע ורגע מתוך אינטרס. זאת אומרת, אם אני לא, בוא נדמיין עצמנו משהו ככה, תמונה אידיאלית כדי שנבין את העניין. אדם שיש לו את כל הכסף שהוא צריך, ואת כל הבריאות שהוא צריך, ואת כל מה שהוא צריך בעולם, לא חסר לו שום דבר באמת, ועם התחושה הזאת הוא גם הולך בפנים. אז לכאורה, במפגש הבא שלו עם בן אדם, או ברגע הבא שהוא צריך להתמודד עם איזשהו עניין, או לעשות איזושהי פעולה בעולם, האם היה לו צורך לחשוב עכשיו איך הפעולה הזאת תשרת אותי? הוא לא צריך שהפעולה הזאת תשרת אותו בכלל, יש לו הכל. כסף לא חסר לי, בריאות לא חסר לי, חברה לא חסר לי כלום. עכשיו שאני פוגש את הבן אדם הבא שאני פוגש, אני צריך לחשוב מה אני צריך ממנו? לא, אני לא צריך כלום הרי, יש לי הכל. אז מלא, מה כן אני אתחיל לחשוב במפגש הבא עם הבן אדם הבא שאני רואה? אם אני כזה עשיר, כזה מלא, יש לי הכל? מה הוא צריך? זה המחשבה שלי, כי אני לא צריך כלום. לי אין שום אינטרס, לי לא חסר לי כלום. אני מלא לגמרי. אז מלא, עכשיו אני לא צריך ממנו כלום, הוא במלא לא משרת לי שום אינטרס, כי אני לא צריך כלום, חסר לי כלום. ואז מלא המחשבה שלי תהיה, אם כבר אני פוגש באדם, מה הוא צריך? מה אני יכול לתת לו? זאת אומרת שהאינטרס מונע מפחד, והדרך להגיע למצב כזה שאני אפעל, ולו לרגע אחד לא מאינטרס, זה על ידי זה שאנחנו נצליח להשכיח את הפחד הזה. עכשיו, זה הסיבה כשאנחנו באים לתרום למשכן, להצטרף לעבודת המשכן, אנחנו מתחילים דווקא מהעניין של זהב. התורה מתחילה דווקא מהתרומה של זהב. למה? אז בפירושים לגמרא, אחד הפירושים מהגמרא נקרא התוספות, בעלי התוספות. כן, זו קבוצה של חכמים שחיו בכמה וכמה, לאורך הרבה שנים.
חלקם אנחנו יודעים מי אמר את הדברים, חלקם לא, אבל אחד מבעלי התוספות, בקשר לאיזשהו עניין בגמרא, אמר שיש שלוש דרגות בביטחון העצמי של הבן אדם, שהן מתבטאות במילים זהב, כסף ונחושת. זה שלוש דרגות בביטחון עצמי, וזה יסביר לנו גם למה התורה, כשהיא מדברת על המשכן, העבודה הרוחנית שלנו בעולם, היא מתחילה בזהב, ואחר כך עוברת לכסף ונחושת. מה זה זהב וכסף ונחושת? זה מוטבע בראשי תיבות של המילים. זהב, אומר אחד מבעלי התוספות, זה ראשי תיבות, זה הנותן בריא. זהב, זה הנותן בריא. כסף, אומר, זה ראשי תיבות, כשיש סכנת פחד. כן, הרבה פעמים אנחנו מכירים את זה, למה אנחנו נותנים צדקה? יש לנו איזה פחד מאיזשהו משהו, כן, רוצים להשיג איזשהו עניין, יש לנו איזה מבחן, או איזה, הוא צריך רפואה שלמה, לא עלינו, יש לו איזה בעיה כזו, תן צדקה, זה יעזור, כן? זה כשיש סכנת פחד. הדרגה השלישית, נחושת, זה ראשי תיבות, נתינת חולה שאומר תנו. מדובר פה על מצב של חולה שנמצא בעצם על ערש דווי, הוא כבר המצב, מה שנקרא, הלך עליו, לא עלינו, והוא אומר, תנו הכל, כבר אני גם ככה לא אישר ממני שום דבר, תנו הכל, אולי זה יהיה לי לישוע. אז בוא נזכור את השלושה מצבים האלה, ואז נבין מה זה אומר לחיים שלנו. זהב, זה הנותן בריא, כסף כשיש סכנת פחד, נחושת נתינת חולה שאומר תנו. מה זה שלושת המצבים האלה באופן כללי? הזהב מבטא ביטחון עצמי מלא. מה זאת אומרת זה הנותן בריא? אמרנו, מה זה בריא בארמית, אמרנו זה לפני כן? שלם. בריא זה שלם. מה זה הנותן בריא? אני חש שיש לי שלמות בחיים, אני יש לי הכל, אני שלם. ומתוך הנקודה של השלמות הזאת אני נותן. זה מביע דרגה הכי גבוהה בביטחון, עוד מעט נסביר אותה יותר מה מביא אותנו להגיע למקום הזה. אבל הזהב זה מקום כזה שאני נותן מאיזה מקום? מה זה הנותן? זאת אומרת, איזה קשר יש לי עם הסביבה? אני בא לסביבה, אני יוצא החוצה לעולם מתוך איזה נקודה? בריא. אני שלם. מתוך הנקודה של השלמות הזאת, מזה אני בא להתחבר עם העולם, ולכן אני נותן, מזה אני נותן. מה זה כשיש סכנת פחד, כסף? כשיש סכנת פחד, זה אומר, זה בדיוק הנקודה השנייה שדיברנו עליה. אני מסתובב בעולם עם חוסר ביטחון, אני מרגיש כל הזמן את הפחד שאני צריך לדאוג לקיום שלי, כן? אמנם אני יודע שיש בורא לעולם, כן? אבל בכל זאת הוא השאיר אותי פה לבד, מתמודד עם החיים לבד, אז לכן אני כל הזמן נמצא באיזשהו תחושת פחד, ולכן אני ניגש לעולם מתוך הנקודה הזאת, ואני כל הזמן עשו גם לראות איך בסופו דבר הנתינה שלי, החיבור שלי עם הזולת, ישרת אותי חזרה. זה מה שאמרנו, כשיש סכנת פחד אני נותן. למה אני נותן? כי אני רוצה שהנתינה הזאת בסופו של דבר את מי תשרת? אותי, את הבעיה שלי, את הקושי שלי, את החוסר שלי, כן? אני נמצא בבעיה, יש פחד, אני לא יודע מה יהיה, עם המבחן, עם הזוגיות, עם הקטע הרפואי, לא משנה מה, אני נותן. למה אני נותן? למה אני פועל בעולם? כי אני מחפש לך דבר, אז זה בסופו של דבר ימלא אותי, ישרת אותי. זה כשיש סכנת פחד. כן? זה דבר מעניין שזה, אגב, לא שולל את הקשר, את המודעות לזה שיש בורא לעולם. אבל גם הקשר שלי עם בורא עולם, מאיפה הוא מונע? מונע מתוך מקום חסר. אני מרגיש לבד, ואז גם כשאני פונה לבורא עולם, כמו במקרה הזה שאני נותן צדקה, למה אני נותן צדקה? כי אני מאמין שיש בורא לעולם, ולכן על ידי נתינת הצדקה גם צדקה תציל ממוות וכל מיני דברים כאלה. אבל בכל זאת הקשר הוא ממקום כזה שמה? אני בסופו דבר לבד, יכול להימצא במצב של חושך מצוקה, ואז אני פונה לבורא עולם, אני אומר, הנה, אני עושה פעולה, תציל אותי. כן? זה כשיש סכנת פחד. מה זה הנחושת? נחושת אמר, נתינת חולה שאומר, תנו, הוא נמצא במצב סופני, לא עלינו, והוא אומר, תנו הכל. מה החיבור שלו עם הסביבה? זה חיבור כזה, הנחושת זה בעצם סוג של מצב של הפקרות. זאת אומרת, אדם חש בעצם את חוסר הנוכחות של הבורא בצורה כזאת חזקה, שבעצם החיים הופכים להיות חסרי ערך, חסרי משמעות. ואז הנתינה שלו, החיבור שלו עם העולם, היא מתוך מקום כזה ש... מה זה משנה? שום דבר גם ככה לא שווה, כן?
אז הוא כבר אולי לא נמצא כאילו במקום הזה של הפחד של הראשון, אבל החוסר פחד שלו הוא לא נובע ממקום חיובי. החוסר פחד שלו נובע מזה שהוא כל כך מרגיש הדברים חסרי משמעות, ריקים, שעם אלה כל היחס שלו לעולם הוא מה שנקרא מופקר ביד קלה. כן? זה העניין של הנחושת. כן? אז הפקרות וביטחון לפעמים יכולים להראות קצת תנועה דומה, אבל הן רחוקות אחת מהשנייה בתכלית הריחוק, כן? כי בעצם זה פועל מתוך תחושה שהוא שלם, וזה פועל מתוך תחושה שהוא כזה ריק ששום דבר כבר לא משנה, כן? אז זה בעצם שלושת הדרגות, זהב וכסף ונחושת. עכשיו, למה התורה בוחרת בקשר למשכן להתחיל עם העניין של הזהב? כי בשביל להקים משכן, בשביל להגיע למצב הזה שבעצם אתה הופך את העולם הגשמי שלך, את החיים היומיומיים שלך, למשכן לבורא עולם שיהיה נוכח ויוביל ויברך את החיים שלך, אתה צריך לבוא מתוך הגישה הזאת של הזהב, זה הנותן בריא. על מה מבוסס את הגישה הזאת? הגישה הזאת קשורה לאותו עניין שהתחלנו לדבר עליו. מה אומר הרמב״ם אמרנו? מה אומר לנו בורא עולם בקשר למשכן? הוא אומר, אני רוצה שכל אחד ואחד ישתתף במשכן, ואיך? בלי אינטרסים. איך יכול להיות בלי אינטרסים? אז הרמב״ם אומר דבר מאוד מעניין, זה משפט שכולם מכירים, אבל את הפירוש הפנימי שזה אולי אתם לא מכירים. כולם מכירים את המשפט הזה, שלעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה. שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. נחזור על המשפט, או מי שלא מכיר, כתוב שלעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה. מה הכוונה? גם אם אתה עכשיו הולך לעסוק בדבר חיובי, אבל מתוך, מה זה שלא לשמה? מתוך אינטרס אישי, אני לומד כדי להיות חכם, אני לומד כדי שיכבדו אותי, אני לומד כדי להתווכח עם אחרים, לא משנה מה. אני עושה דבר נכון, חיובי, אבל אני עושה את זה מתוך אינטרס אישי. הוא אומר, לעולם ילמד אדם תורה שלא לשמה, תמשיך לעשות את זה מתוך האינטרס האישי. למה? איך זה יכול להיות? הרי אני עושה משהו לא נכון. הוא אומר, מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. אז הפירוש הפשוט אומר מה? אתה תפעל בכל זה דבר טוב, בעצם זה שאתה עושה דבר טוב, ובסופו דבר יוצאים ממך גם את הכוונות הטובות. אבל הפירוש החסידי אומר משהו יותר עמוק. אומר, למה לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה? כי המתוך, התוך, הפנימיות שלה לא לשמה, זה לשמה. מה הכוונה? באמת, בפנים, וזה היסוד שבעצם הרמב״ם מתבסס על העניין הזה, בפנים האדם הוא תמיד שלם. הוא תמיד רוצה לפעול דברים לא מתוך אינטרס, אלא לשם הכוונה האמיתית שלהם. זה באמת הכוונה של כל אחד ואחד. באמת אנחנו רוצים לעשות דברים טובים, כי אנחנו באמת מאמינים שהם טובים, ואנחנו מאמינים במטרה עצמה, ולכן אנחנו רוצים שהם יקרו. אלא מה? מאחר שעוטף אותנו בסופו דבר הפחד, שצריך גם לדאוג לצרכים שלנו, ואין מי שידאג לזה, אז בתוך הפעולה הטובה שלנו מתערבב מה? ההתרכזות בעצמנו, איך בסופו דבר הדבר הזה ישרת אותי. זאת אומרת, בפנים באמת יש לי כוונה לעשות את הדבר רק לשמה, אני רק רוצה לעשות את הדבר הטוב כי הוא טוב, לעשות את האמת מפני שהיא אמת, אבל מתערבב בזה הפחד החיצוני שלי ששמה, אני לא יודע, אבל אם, בסדר, אני אלמד, אבל מה יהיה עם הכבוד שלי, ומה יהיה עם הכסף שלי, ומה יהיה עם הערכה מאנשים אחרים, אני לא יודע. אז אני כבר מחפש, בגלל שאני מפחד שמה אני לא אקבל את זה, בלי שאני אדאג לעצמי, אז כבר בפעולה הטובה שלי מתערבב מה? הצורך שלי להתרכז בטובה האישית שלי. אז מלא אני עושה דבר טוב, אבל מה בסופו דבר כאילו המניע החיצוני שלי? שלא לשמע, אני עושה את זה מתוך אינטרס. אבל האם זה אומר עליי באמת שאני בפנים לא הייתי רוצה לעשות את הדבר הטוב רק מפני שהוא טוב? לא, זה לא אומר. באמת אתה רוצה לעשות דברים טובים רק בגלל שהם טובים. אתה באמת מאמין בדבר הטוב עצמו. אלא מה? בגלל שהפחד עוטף אותך, אז מתערבב בזה כבר הצורך גם לדאוג לעצמך תוך כדי. עכשיו, מתוך זה אפשר להבין איך הדברים משתלשנים כבר לדברים יותר גרועים מזה. כן? שבגלל שאני באמת בפנים, כל אחד ואחד רוצה לעשות רק טוב בעולם.
אבל בגלל שיש פחד שמה, אם אני אעשה טוב ולא יעשה חשבונות מה שנקרא, ולא ידאג לעצמי, אז אני אשאר בלי כלום. אז ממילא הרצון הטוב הזה נדחק הצידה, ואני בעיקר עסוק במה? ולשרת את האינטרסים שלי. אבל בפנים באמת מה נשאר? נשאר אותו חלק פנימי שבאמת היה רוצה רק לעשות טוב. היה רוצה שרק יהיה טוב בעולם. אלא מה? הפחד לא נותן לזה לצאת החוץ. בנים אחרות, אם נצייר את זה בציור פשוט, בפנימיות שלנו, אנחנו כולנו טובים בשלמות. יש רק משהו חיצוני שעוטף את זה, שגורם לנו להתנהג אחרת מזה. זה הפחד שלנו. אם היינו יכולים לפגג את הפחד הזה, לגמרי, מה היה מתגלה מבעד לפחד הזה? הטוב השלם שלנו. אז בבנים אחרות, אם היינו מצליחים להגיע להסכם שלום עולמי אמיתי בין כל האנשים בעולם, שבו היינו מחליטים כולנו כפה אחד, בוואטסאפ אחד עולמי, שאף אחד לא מזיק לאף אחד, וכולם חייבים לעמוד בהסכם הזה, כולם היו טובים באותו רגע. כי לא היה פחד. זה בעצם המתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. באמת, אדם הוא טוב בשלמות. ולכן כל מה שהוא רוצה לעשות זה רק לשמר, רק לעשות את הדברים טובים. יש רק עטיפה שלא נותנת לדבר הזה להתגלות. ומלא, אם אתה תפרוץ את העטיפה הזאת, אתה תגלה את הטוב הפנימי. כן? זה העיקרון שזה. ולכן יכול הקדוש ברוך הוא, שרואה את הפנימיות הזאת, ויודע מי אנחנו באמת, לבוא ולהגיד לנו, תעשו את המשכן, ולא שם תעשו את זה, תעשו את זה בלי אינטרס. למה? כי הוא יודע שבאמת כל מה שאנחנו עושים, באמת מאיזה תנועה אנחנו עושים את זה פנימית, לא מאינטרס. כשאנחנו ניגש עכשיו לעשות את המשכן, במשל הגשמי שלהם, שניגשו לעשות את המשכן, יכול להיות שהוא חשב על איך זה עוזר לו בפרנסה, הוא חשב על איך זה יעזור לו עם זה, הוא רצה איזה שלט יפה שיכתבו שזה נתרם על ידי זה, ולא משנה, כל אחד היה לו את זה, אבל באמת, מה בורא עולם רע, שבאמת מאיזה מקום הם עשו את זה? הם עשו את זה לא מאינטרס, הם עשו את זה מתוך ההבנה של המטרה והרצון למטרה האמיתית. רק העטיפה מבחוץ, הפחד הבחוץ בלבל אותם והראה להם כאילו הם עושים את זה מכל מיני אינטרסים, אבל זה לא משם זה באמת בא. ולכן אני אוכל לצוות אותם את זה, כי באמת הם עשו את זה רק לשמוע. אותו דבר זה גם המצב בעולם, זה לא רק המצב אצלנו בנפש. באמת גם במציאות, המציאות בתוכה היא שלמה לחלוטין. יש לכל אדם, בורא עולם שהוא ברא אדם בעולם הזה, הוא נתן לו יחד עם, הוא נותן יחד עם האדם שהוא בורא את כל מה שהאדם צריך במשך כל ימי חייו, בכל תחומי החיים. זאת אומרת, זה לא שאדם נולד ועכשיו צריך להתחיל מאפס, להתחיל לדאוג לעצמו. לבורא עולם מוריד אותנו לעולם יחד עם חבילה של כל הצרכים שאנחנו צריכים מהרגע שאנחנו נולדים ועד הרגע שאנחנו נצא מן העולם. זאת האמת לאמיתה. אלא מה? בגלל שיש עולם מלשון העלם, יש משהו שמסתיר על הדבר הזה, הוא לא נותן לעיניים שלנו לראות, אנחנו לא נולדים ורואים את חבילת הכסף בצד, ואת חבילת הבריאות בצד השני, ואת את הזוגיות כאן כבר קיימת, אנחנו רואים שאנחנו צריכים לפעול ולעבוד בשביל הדבר הזה. העלם שנמצא על הדבר הזה, כשאנחנו לא רואים איך השפע כבר קיים, גורם לנו לפחד, ולהתחיל לפעול מתוך מקום של אינטרס. אבל באמת, ניתן מקום לשאלות, אבל באמת בפנים המציאות היא כן שלמה. אלא מה? זה לא גלוי. בגלל שזה לא גלוי, זה מעורר אצלנו את הפחדים האלה. אבל אם היינו יודעים באמת, אם היינו מצליחים להניח אצלנו בנפש, שבאמת יש בשלמות לכל אחד ואחד את הכל, וכל הפעולות שאנחנו עושים זה לא על מנת להשיג את הדבר, אלא רק כדי לגלות את מה שכבר קיים, זה רק דרך להוציא מהכוח אל הפועל מה שכבר קיים, אז היינו רגועים. מתוך המקום הרגוע הזה, ממילא כבר לא היינו צריכים כל הזמן להיות במקום של אינטרסים, להפך היינו יכולים לעשות את הדברים לשמה. מפני שהיינו יודעים שממילא הדברים כבר קיימים, אנחנו רק מוציאים אותם מהכוח לפועל. רצית לשאול משהו? אני חושבת, אין לו בעצם אינטרס. זה רק עניין של השלמות. כי איך אפשר להגיד שלא יש יותר אינטרס מהכסף? אני חושב, את שואלת טוב, אתם הבנת את השאלה שלה? אמרנו שאני חושב זה איזשהו מצב של ייאוש, נכון? הייאוש הזה לכאורה הכי לא אינטרס, כי מה אכפת לו? גם ככה הכל עבוד, כן? אז מלא, אבל באמת הייאוש זה הגורם הכי חריף לריכוז עצמי.
כן? כי בעצם, ברגע שבאמת אין לשום דבר משמעות, הדבר היחיד שנותר זה ליהנות, זה מה שנקרא ליהנות מהרגע. זה לשאוב כמה שיותר חיות כרגע, כדי מה שנקרא להחזיק עוד יום בתוך העולם הזה. אז מצליחה להבין את הנהיית הזה. זאת אומרת, אדם שמיואש, זה מה שנקרא שאביון, כתוב שאביון הוא תאב לכל. למה הוא נקרא אביון? הוא כל הזמן בתיאבון. זו תנועת נפש כזאת שבגלל שאני כל כך חסר, אין לי כלום, אני כל כך מיואש, אז אני רק שואב. אני אפילו לא עסוק כאילו אין איזשהו יחס כזה שאולי אני אתן, אז אני אקבל. אני לא מחפש אפילו לתת. אני רק מחפש את התענוג הזמין, את הדבר המיידי, כדי שאני אחיה עוד רגע, בלי שום משמעות ותכלית בעולם. כן, זה ברור העניין? ייאוש בן אדם מתכנס לתוך עצמו, ומצד שני, מי שמיואש לא כל כך רוצה ליהנות. אפילו ייאוש כזה ששוכב בחדר והתריסים סגורים והוא בחושך, אז במה הוא עסוק עכשיו? הוא עסוק בעצמו לגמרי, הוא הכי בריכוז עצמי. זאת אומרת, הוא כל כך אין לו כלום, אין לו שום משמעות, אין לו שום משהו שמעבר אליו, אז הוא כל כולו עכשיו מונח בעצבות שלו ובקושי שלו ובעניין שלו. זה שיא הריכוז עצמי. אז מילא זה כאילו הכי אינטרסנטי. עוד פעם, מבחוץ הם נראים לפעמים דומים, כי כאילו לא אכפת לו, הוא יכול גם לתת בלי הגבלה, הוא יכול לעשות פעולות הכי אמיצות, אבל הכל מונע אצלנו מתוך המקום שבעצם לשום דבר משמעות, ולכן הוא הכי מרוכז רק למלא את הכוס הריקה שלו עכשיו, שבמילא אף פעם לא תתמלא. כן, זה כמו כלי שיש בו חור למטה, אז אתה כל מה תנסה למלא אותו, אבל הוא ימשיך איתו, כן, אז אתה לא תפסיק לשפוך לתוכו. זה הכלי של הייאוש, זה מצב כזה שאתה בעצם, מה שלא ממלאים אותך, אתה מתרוקן, אז ממילא אתה רק מחפש למלא את עצמך עוד, ככה איך תוכל לחיות. אז זה שיא הריכוז העצמי בעצם. עוד שאלות עד עכשיו? יש לי שאלה על המשכן. המשכן שאנחנו מדברים עליו, הוא בעצם מתחיל מהמקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, ואז הוא ממשיך לא היית בשיעור הזה. היה שיעור הזה. היה שיעור הזה, אבל אפשר להשלים את זה, אפשר להשלים את זה. אבל באופן כללי, אמרנו שכל מה שקרה במקדש שם, זה לא סתם, זה הכל מייצג עבודות פנימיות שלנו, עם עצמנו. ולכן זה גם התבטא לפעמים בלקחת חיה גשמית ולעשות זה. אוקיי, אם שאלות אז אפשר להמשיך. עכשיו, עכשיו, מה בעצם זה אומר? זה אומר שזה שהתחלנו לבנות את המשכן בזהב דווקא, רק נסכם את מה שאמרנו עד עכשיו כדי להתקדם שלב, זה שאנחנו מתחילים לבנות את המשכן בזהב, זה בעצם אומר ככה, אתה בעצם, המטרה שלך זה לממש את השליחות האלוקית שלך בעולם, הדרך לעשות את זה, לגלות את הנשמה שלך פה בעולם הגשמי, הדרך לעשות את זה זה על ידי פיתוח התודעה הזאת, שבעצם אני שלם, ויש לי את כל מה שאני צריך כבר אצלי, וממילא מתוך הנקודה הזאת אני ניגש לפעול בעולם. כשאתה ניגש מתוך הנקודה הזאת, אז באמת השלמות האלוקית יכולה להתגלות בתוך החיים שלך. זה בעצם המגישה של הזהב. עכשיו, איך אפשר להגיד ככה? הרי בסופו של דבר, העולם מלא בעיות, ומלא בלגנים, ומלא חוסרים, ומלא קשיים. ואיך אפשר לבוא מתוך גישה שיש לנו את הכל? אדם לעמל יולד, וששת ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך, וברכך השם לוקח בכל אשר תעשה. אנחנו כל הזמן, אשר ברא אלוקים לעשות, כתוב לעשות לתקן. העולם הזה נברא, חסר, בעייתי, קשה וכו' וכו'. ואנחנו כל הזמן צריכים לעסוק ולהשלים אותו. איך אתה יכול לבוא מתוך התודעה השלמה הזאת? מה זה קשור, כאילו? מאיפה אתה מדמיין את התודעה השלמה הזאת ביחס למציאות הכל כך חסרה שנמצאת בחוץ, כן? אז העניין הזה קשור באמת לעניין של חודש אדר. המשכן, אגב, מתי הוא נבנה, מתי הוא הגיע לשלמות הבנייה שלו? בחודש אדר. חודש אדר, בכף ג' אדר הסתיימה בניית המשכן, ואז התחילו 8 ימי מילואים, שבאז התחילו לעשות חזרות גנרליות על ההפעלה של בית המקדש. אז בשביל דבר, בראש חודש ניסן, התחילה הפעולה בפועל. אז כל חודש אדר הוא הכי קשור לעניין של המשכן. וזה אגב אחד הסיבות לשמו של חודש אדר,
מלשון א' דר, א', הקדוש ברוך הוא, אלופו של עולם, דר פה בעולם הזה, זה הדירה שלו. אז מה זה קשור לחודש אדר? אז באמת, כתוב זה וקשור לעניין הזה שהתחלנו להסביר, שחודש אדר אמרנו, מה קורה עם המזל של עם ישראל? גובר. ברי מזלי אמרנו, נכון? ברי מזלי שהוא שלם, לא רק גובר. שלם מזלו של, מזלו של עם ישראל. עכשיו זה דבר מוזר שאומרים כזה דבר. למה? במקום אחר מצינו שכתוב עין מזל לישראל. מה הכוונה? ישראל, ההסבר הפשוט הוא שישראל הם לא נתונים, עם ישראל לא נתונים בשליטת המזלות. באמת כל העולם, אחד צריך לדעת שאסטרולוגיה זה לא המצאה יוונית או זה, זה דבר שזה, המקור לזה הוא מקור יהודי. ובאמת כל התנועה של העולם היא נתונה תחת הממשלה של הכוכבים והמזלות. כל התנועה של העולם, באמת אתה רוצה, אתה אדם יכול, אדם שבאמת מבין. והרבי אומר שהיום אין אנשים כאלה, שלא עכשיו שאפשר למצוא כאלה אנשים, אבל אדם שבאמת מבין בתנועות הכוכבים והמזלות, יכול לחזות את העתיד ממש, יכול לדעת מה הולך לקרות עוד כמה שנים בעולם, ומה יקרה עם בן אדם פרטי בכל מיני עניינים, כי באמת, בורא העולם נתן את הממשלה בידי הכוכבים והמזלות לנהל פה את המציאות. ואם אתה מבין את התנועה הנכון, אתה יכול ממש לחזות איך הדברים ילכו. אבל מול זה, זה לגבי כל העולם. מול זה אמרו חכמים, אין מזל לישראל. ישראל לא קשורים למזל. לא אין מזל לישראל בקטע של אין מזל, ישראל אין מזל, אז לא הולך להם. אלא הם לא שייכים למזלות. איך זה מסתדר? אז יש את הפירוש היותר פשוט, רש"י מביא את זה שם בגמרא הזאת, הוא אומר, באמת גם אנחנו נתונים תחת אותו שלטון של כוכבים ומזלות, אבל על ידי, לישראל יש כוח מיוחד, תפילה ומעשים טובים. תתפלל, תעשה הרבה מעשים טובים, אתה יכול לצאת מהחשבון הזה של המזלות, לעקוף אותו, יש לך איזה כביש עוקף, ואתה תצליח להביא שפע גם שהוא לא קשור לכוכבים ומזלות. ככה רש"י אומר. אבל אם אנחנו מסתכלים על המשפט עין מזל ישראל, הוא משפט מאוד החלטי. אין מזל ישראל. הוא לא אומר המזל של ישראל יכול להשתנות בעקבות תפילה וזה וזה. עין מזל ישראל זה אומר הם לא קשורים למזלות. המשפט הזה מאוד מוחלט. אז לכאורה מה הפירוש היותר פנימי של העניין? אז בתורת חסידות מוסבר שהמשפט הולך ככה. עין מזל ישראל. מה המזל של עם ישראל? העין, האין סוף. בגלל שעם ישראל קשור לאין סוף, יש בנו חלק אלוק ממעל ממש, אז לכן מה המזל שלנו? מה באמת נותן לנו שפע בעולם הזה? לא הכוכבים, זה לא המערכת הזאת, אנחנו לא קשורים למערכת הזאת. אנחנו מחוברים למשהו אין סופי. בגלל שאנחנו מחוברים למשהו אין סופי, אז הוא מנהל באמת את המציאות שלנו, ולא הכוכבים והמזלות. זה הפירוש היותר פנימי. עכשיו, מה זה אומר בעצם? כן, יפה. לכן מה ששלמה אומר כל הזמן, אין חדש, זה רק תחת השמש. אבל כל מה ששלמה שם מדבר, כל קהלת, שזה ספר מאוד מריר, מי שמתבונן על זה כבר העירו, אז נגיד את זה, כן? ספר מאוד מריר, אבל תשימו לב שכל מה שהוא מדגיש שם זה כל הזמן תחת השמש. זאת אומרת, כל עוד אתה הולך מתחת לשמש, כל עוד אתה תחת המערכת של הכוכבים הזאת, שם באמת אין חדש והכל רע וכו' וכו'. אבל אם אתה מעל השמש, אתה מחובר למשהו יותר עליון, שם זה עולם אחר לגמרי, כל רגע ורגע חדש. אבל קודם כל העניין הוא שהתודעה צריכה להיות שעין מזל ישראל. מה המזל שלנו? מה מספק לנו את כל השפע שלנו בעולם הזה? השלמות האינסופית. במילים אחרות, אנחנו מחוברים גם ברמה, כמו שאמרנו, הנשמתית מוסרית שלנו, אבל גם בחלקנו בעולם אנחנו מחוברים לשלמות אינסופית. שזה אומר לכל אחד ואחד יש ומגיע שלמות אינסופית גם ברמה הגשמית. אבל מה, עובדה כאילו, אמרנו, מה שנקרא, הולך לצפר את זה למנהל בנק, הולך לצפר את זה לרופא, הולך לצפר את זה לזה, הרי בסופו דבר יש הרבה חוסר בעולם. אז מוסבר, אז זה באמת, פה מגיע החלק השני של חודש אדר. שמה אמרנו, מה ההוראה לגבי חודש אדר? מה ההלכה אומרת לגבי חודש אדר? מרבים בשמחה. זאת אומרת, יש איזו פעולה, בואו נגדיר את זה, את הנוסחה בצורה ברורה. באמת, אנחנו מחוברים לשלמות אינסופית. וממילא לכל אחד ואחד מגיע ויש שלמות אינסופית בכל תחומי החיים.
אלא מה? בגלל שאנחנו נמצאים פה בעולם, עולם מלשון אלם, אז העולם הזה מסתיר על זה, ובאמת תחת השמש אין חדש. אנחנו, מה שנקרא, כולם באותה סירה. עכשיו, איך מגשרים בין השלמות האינסופית הזאת, הפוטנציאלית שנמצאת שם איפשהו למעלה, לבין המציאות הגשמית החסרה שנמצאת פה בעולם הזה? איך מקשרים את זה? מרבין בשמחה. זה קשור לעניין של השמחה. למה? שמחה, ופה אנחנו מגיעים בעצם, בשביל זה אנחנו נתחיל לנתח קצת את הכלי של השמחה, ומזה נבין למה דווקא הוא הכלי שעוזר לנו בעצם להגיע למה שהתחלנו לדבר עליו, להיות אנשים עשירים בפועל ממש, כן? ועוד מעט נדבר בכלל מה העניין של להיות עשירים בפועל ממש, אבל איך זה עוזר לנו? אז השמחה זה דבר מאוד מעניין. אנחנו רגילים ששמחה זה תגובה על דברים שקורים במציאות, נכון? מצב הרוח שלנו, לא סתם קוראים לזה מצב רוח. רוח זה דבר שרגע אחד נושב לפה, ורגע שני נושב לשם, ורגע שלישי נושב לכאן, כן? תחזית מזג האוויר מבטיחה לנו שערה כבר, לא יודע כמה זמן, כן? אבל בפועל זה, לא, בעצם לא, מחר, יום שלישי. הרוח כל הזמן משתנה, ממקום למקום. גם מצב הרוח שלנו הוא באופן הרגיל, הטבעי שלנו, הוא תגובה למה שקורה במציאות. נכון? אם קוראים דברים טובים במציאות, אנחנו שמחים. אם קוראים דברים לא טובים במציאות, על הפנים, כן? זאת אומרת, כל המצב רוח שלנו הוא מגיב למציאות שנמצאת בחוץ. אבל, באמת, אם נתבונן על המהות האמיתית של השמחה, נראה שהיא תנועה אחרת, אמורה להיות תנועה אחרת לגמרי. מה כתוב על השמחה? כן? שמחה פורצת גדר, ככה כתוב. שמחה פורצת גדר. עניינה של השמחה, כמו שמוסבר בתורת החסידות, שהעניין של שמחה זה להוציא דברים מהלם אל הגילוי. אחד הסודות שלומדים על הדבר הזה, זה בקשר לשתיית יין. יין, ידוע שיין ישמח לבב אנוש, יין זה קשור לעניין של שמחה. ומה חכמים אומרים על העניין של יין? נכנס יין, יצא סוד. כשאדם שותה יין, מה קורה? מתגלה מה? הפנימיות שלו. כן? מתגלה הפנימיות. איך שאתה בפנים, ואתה מנסה להסתיר את זה כל הזמן, אתה שותה יין, הכל יצא החוצה. לכן אחד הברכות שאומרים לחסידים, לחיים ולברכה, אז אומרים לחיים ולב רכה, שאנחנו מתפלים שיהיה לנו לב רך, כי מה יתגלה החוצה, אנחנו מקווים שזה יהיה דברים טובים, שלא יתגלו דברים לא טובים. אבל זה נכנס יין, יצא סוד. השמחה זה כוח מיוחד שמוציא דברים מהלם אל הגילוי. מה אנחנו מבינים בעצם? ששמחה היא לא בעצם כלי תגובתי, אלא כלי משפיע. השמחה היא כלי בעצם להוציא מה שנמצא בתוך ההלם של המציאות החוצה לגלוי. ולכן שמחה נקראת פורצת גדר. למה היא פורצת גדר? איזה גדר היא פורצת? יש את הגדר של המציאות, את האלם הזה, את הקליפה שמכסה על הפרי שבעצם מראה לא טוב. ועכשיו אנחנו יודעים שבפוטנציאל יש את כל הטוב שבעולם. אבל הוא כרגע לא מתגלה. בפועל המינוס בבנק והבריאות כך וכך, ויש את כל הדברים החסרים. מה יעזור לנו לגלות את השלמות הפוטנציאלית, האלוקית, חלומית הזאת שאנחנו מדברים עליה בתוך המציאות בפועל? אז היינו יכולים לחשוב, כשזה יתגלה אני אהיה שמח, כן? כשיהיה טוב אני אהיה שמח, כרגע אני מבואס, למה? כי חסר וחסר וחסר. שמחה פורצת גדר. אם אתה תשמח, השמחה הזאת היא תגלה את השלמות הפוטנציאלית בתוך המציאות החסרה. היא תפרוץ את הגדר, את הילם, את הכיסוי של המציאות החסרה, ותגלה בתוך השלמות. אבל תגיד רגע, אבל מה אני אשמח? תשמח מהשלמות. זאת אומרת, תתבונן על זה שבעצם יש לך את הכל, והכל שלם, ומה שבחוץ נראה זה רק נראה ככה, אבל באמת הכל שלם, ומתוך הנקודה הזאת אני שמח, ואני שמח באמת, באמת שמח, עד שאני שמח בלי גבול, כי אני שמח במה שלא גבולי, הוא לא תלוי באמת במציאות, הוא קיים כבר, ואין שום סיבה שיכולה למנוע את השמחה הזאת. כמה שהשמחה הזאת תגאה ותגאה, תעלה ותעלה, תתעצם ותתעצם, היא תגביר את העוצמה של השלמות הפוטנציאלית הזאת, והשלמות הפוטנציאלית הזאת, העוצמה הזאת תתגבר על העוצמה של ההלם
שנמצא בחוץ, היא תשבור, תשבור את הגדר הזאת, והיא תצליח לוותר אותה בתוך המציאות. זאת אומרת, עצם השמחה שלך תגרום לזה שמה יקרה למציאות, היא תשתנה, היא תבטא את השלמות הפוטנציאלית הזאת בעצם. עכשיו, זה דבר שרואים אותו במוחש, אגב, ולא תמיד מבינים למה זה, נותנים לזה כל מיני תירוצים אחרים. אדם שהוא שמח זה אדם מצליח, רואים את זה בלי שום ספק. אדם שהוא נמצא בשמחה כל הזמן, הכל מצליח לו. ואדם להפך, אדם שהוא עצוב, כמה שהוא יהיה הכי טוב בזה והכי מתוחכם בזה, תמיד לא ילכו דברים. אתה מתחיל יום על רגל שמאל, אתה תמיד רואה את זה, שאתה קם על רגל שמאל, אז הכל הולך לא טוב. אתה לא מבין למה, בסדר, אז קצת קמתי עם מצבוח לא טוב, אני מנסה, אני פועל, אני אעשה, לא, שום דבר לא הולך. ולהפך, כשאדם הוא שמח, רואים שהכל מצליח לו. אז מה התירוץ? יגידו ש... לא, טוב, הוא שמח, אז כיף להיות לידו, אז יש לו מרץ, אז יש לו מוטיבציה, אז הוא עירני, אז... זה רק תוצאות לוואי של הדבר הפנימי. השמחה של האדם, וככל שהשמחה היא יותר גדולה ויותר אמיתית ויותר בלתי מוגבלת, זאת אומרת, לא מגיבה בכלל המציאות, השמחה הזאת היא בעצם, היא כל הזמן מוציאה את הטוב שקיים בהלם בתוך המציאות החוצה. אז מלא זה גורם לאנשים לרצות להתחבר אליו, ולדברים להצליח, ולכישרונות שלו לצאת, ולערנות שלו לעלות על הדברים הנכונים, ולמחשבות שלו להסתדר נכון. זה ממילא. אבל זה רק תוצאות לוואי של מה? של השורש של העניין. שבגלל שהוא שמח, הוא שמח, זה מוציא את השלמות שנמצאת כבר בתוך המציאות, ופורץ את ההלם שמראה חסר, מלא הכל מצליח. זה מה שמביא הצלחה בעצם. במינים אחרות, ההצלחה היא כבר קיימת, אתה לא צריך ליצור אותה. מה כן יגרום לה להתגלות לדבר שנמצא בפוטנציאל להתגלות? זה שאתה תבוא בשמחה. עכשיו, זה מעניין שיש משפט שאדמור הזקן אמר, אדמור הזקן בעל התניא, מקים חסידות חב"ד, הוא אמר שלמלחמה יוצאים ממר של ניצחון. רגע, עכשיו אתה יוצא למלחמה, מי יודע מי, איך תחזור, מי יחזור, כמה יחזרו, מלחמה זה מלחמה. איך אתה יוצא עם מר של ניצחון? עצם זה שאתה יוצא עם מר של ניצחון, זה הדרך, זה הניצחון הבטוח שלך, מה שנקרא. כי בעצם מה עושה המר של ניצחון? הוא בעצם מגלה, הרי בסופו הדבר יש מציאות שלמה שבו אתה צריך לנצח, זה קיים בתוך המציאות הזאת. אמנם המציאות יצעק לך שלא. כי הם יותר חזקים, כי יש להם כוחות כאלה, כי יש להם נשק כזה, זה לא משנה, אבל באמת בתוך המציאות קיים הפוטנציאל השלם שכן אתה צריך לנצח. כשאתה בא בשמחה, אתה מוציא מהאלם אל הגילוי את הפוטנציאל השלם הזה, וממילא זה מתגלה במציאות בתוך זה שפתאום הצלחת להתחכם יותר ולעשות את התרגיל הנכון וכו' וכו'. אבל כל זה בא מהשורש הראשון שזה הנקודה של השמחה. עכשיו, עד עכשיו שאלות? לפני שנסכם את העניין? כן. אז רציתי להבין אם זה אפשרי להבין מ... אתה קצת חוזר אחורה, להבין מתוך זה שאתה מלא. או, אז זה מה שאמרנו. מה זה בעצם זה הנותן בריא? בגלל שאני יודע שבאמת יש לי את הכל, יש לי הכל, אני באמת עשיר. כי הרי כשהורידו אותי לעולם, הורידו אותי עם כל החבילה, עם כל מה שאני צריך. אז מילא, אין לי, אני לא צריך לדאוג לשום דבר. כל הסיבה שאני פועל בעולם זה רק כדי להוציא את הדברים מהכוח אל הפועל, אבל אני לא פועל כדי לרדוף אחריהם. זה לא תלוי עכשיו בפעולה שלי כדי להשיג את השלמות הזאת. זה לא שלמות בחוץ שאני צריך להשיג אותה. זה שלמות שקיימת אצלי, מה שנקרא, זה אצלי בכיס. יש הבדל שאתה צריך ללכת לכספומט, להוציא כסף מהבנק, אתה לא תפחד. אולי הכספומט לא יוציא, ומה יהיה, ו... אולי נשכח את הקוד, לא, אתה יודע, יש כספומט, אני יודע את הקוד, מכניסים את הכרטיס, מוצאים את הכסף, זה קיים, הכסף בבנק. לא יעבוד המכונה, אני אלך לשם, לא יעבוד זה, אני אלך לפקיד, נוציא, אבל אני לא מפחד, הכסף נמצא. אז אמנם אני עושה פעולה, אבל הפעולה היא רק להוציא משהו שנמצא בהלם החוצה. זו כל הסיבה שאני עושה פעולה. אז מלא, אין לי בתוך הדבר הזה שום דאגה, זו פעולה שנעשית מתוך שלמות. כי אני יודע שזה קיים, אני רק מוציא את הדבר מהכוח אל הפועל. וברגע שאתה בא מתוך התודעה הזאת שזה נותן בריא, אני בריא כי אני מחובר לעין מזל ישראל, העין זה המזל שלי, זה, השלמות כבר קיימת, היא נמצאת בכל פרט בחיים שלי ואני רק מוציא אותה לפועל ומתוך זה אתה בשמחה גדולה, אז זה עצמו מגלה את ה... איזה, אז מלך כשאתה ניגש, אתה פוגש בן אדם, גם אם עכשיו זה בן אדם שאתה צריך לעבוד איתו אולי, לעשות איתו עסק יכול להיות שגם אתה תרוויח ממנו כסף, או לא משנה מה. זאת אומרת, הוא לכאורה כן משרת אינטרס שלך. אבל אתה לא מונח בכלל באינטרס בקשר ביניכם.
כי אתה יודע שעכשיו אתה כבר באת שלה, מה שנקרא, עסקה מוכנה, הכל מוכן, הכל לזה. זה מלא, ומה אתה עסוק עכשיו? אתה רק עסוק בלראות אולי איפה אתה יכול לעזור לו, או איפה אפשר ליצור קשר יותר טוב, או איפה אפשר לפעולי. כמו שאומרים, שנפגשים שני יהודים נוצר טובה ליהודי שלישי. זאת אומרת, אתה בכלל עסוק בדברים אחרים, אתה לא, בסדר, טכנית, אתה פועל עכשיו את העסקה, אתה עושה את העניין, כאילו, אבל אתה לא בא, עכשיו מצד שני, אם אתה בא, והבן אדם, בבן אדם הזה עכשיו תלוי כל הפרנסה שלך. אז אתה בא מתוך נקודה של פחד ומקיבוץ, והפעולות שלך היא אחרות לגמרי, ואתה רק תראה איפה אתה יכול למשוך אותו לאינטרסים שלך. זה שתי תנועות. כן, בסדר, זהו. עוד שאלות? כשהבעל שם טוב רצה ללמד את התלמידים שלו, אחרי שהוא לימד אותם דברים מאוד מאוד גבוהים, הוא רצה להוריד להם את הדברים הגבוהים האלה ליום יום, אז היה שולח אותם להתחבר עם האנשים הפשוטים בעיירה. עם השואב מים, עם הסנדלר. עכשיו הם תמיד לא הבינו מה העניין, כאילו אנחנו אנשים, אנחנו החבר'ה קדישה של... של הבעל שם טוב, תלמידי חכמים קדושים ועצומים וזה, למה הוא שולח אותנו לעמי הארץ האלה שבקושי יודעים כרוך טוב? אלא מה, שדווקא האנשים הפשוטים האלה, בגלל הפשטות שלהם, שאצלהם היה מונח בפשטות, שפה העולם דואג להם, והכל לטובה, ויש להם את כל מה שהם צריכים, לא היו מה שהיו אנשים, אז כאילו, כביכול החוסר שכל שלהם, היה קשור עם אותה אמונה פשוטה שהכל נמצא, הכל יש. ממילא הם היו אנשים שמחים ובוטחים, כן? אותם אנשים מתוחכמים, הם היו צריכים ללמוד הרבה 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 בשביל להגיע לאן? למעלה של האנשים הפשוטים האלה, כן? אז מה שנקרא, מה שקראת, המפגרים שמחים, הכוונה היא שכאילו, בסופו דבר, אצל החסר שכל כביכול, האמונה הפשוטה יושבת בלי בעיות. אנחנו בעלי השכל המתוסבכים צריכים הרבה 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 ללמוד כדי להגיע בסופו של דבר לאותה מעלה שהדברים הפשוטים האלה יישבו אצלנו בפשטות בתוך הלב. כן, אז זה כאילו אולי עונה על העניין. עכשיו מה עושים בפועל אחרי כל ההבנה הזאת? אז צריך קודם כל, המסקנה היא שקודם כל צריך שהמצב רוח שלנו פחות ופחות יושפע מהמצבים המשתנים בחוץ ויותר ויותר ישפיע עליהם. איך מגיעים לדבר הזה? אז קודם כל, זה התודעה, המודעות לזה שבאמת השמחה היא לא תגובה, אלא אמצעי. היא למעשה הנשק הכי חזק שלנו לפתירת בעיות. זאת אומרת, אם יש לנו בעיות בחיים, ואנחנו רוצים לפתור אותן, אז הנשק הכי טוב שאנחנו יכולים לבחור לפתור אותן זה שמחה. אז מלא פה, זה כבר נותן לנו את הידיעה, שהמצב רוח שלנו, אנחנו צריכים לעבוד עליו, שהוא יפסיק להיות תגובתי, ולהתחיל להשתמש בו כאמצעי לפתור בעיות בחיים שלנו. זאת אומרת, אתה רוצה מפתח לפתור בעיה, זה על ידי שמחה. מלא, כל העבודה שלך צריכה להיות במקום הזה שאתה עובד על המצב רוח שלך, להיות כזה שפותר בעיות. איך עושים את זה? אז זה באמת על ידי עבודה של התבוננות, להתבונן יום יום במקום הזה, שבאמת המציאות האמיתית זה שהכל שלם ויש לי את הכל, ולראות איך הדברים האלה גם יורדים למציאות האישית שלי. זאת אומרת, איך באמת עכשיו בקושי הפרנסתי הזה, אז לא, באמת יש לי את כל הפרנסה, היא קיימת והיא נמצאת, או בבעיה הבריאותית אז וכו' וכו'. ממש להוריד את זה לפרטים, להתבונן על זה יום יום על הפרטים השונים בחיים שלנו, ולצייר לעצמנו איך באמת בורא עולם נותן לנו בתוך הסיטואציה את הכל. יש את כל הפתרונות ואת כל העניינים, ועל ידי השמחה אנחנו נגלה אותם. כמה שאנחנו נתעצם עם המחשבה הזאת, ונתעצם איתה ברמה כזאת שגם נתחיל לשמוח בה, למרות שזה יראה לנו בהתחלה קצת לא נורמלי, קצת דמיוני, קצת משוגע, כן? ולא קשור למציאות. אבל צריך לדעת שזה הכוח הכי חזק לשנות את המציאות. אבל לכן צריך להתדבק בדבר הזה גם כשזה נראה לנו קצת לא נורמלי.
כמה שאנחנו נהיה ככה, נדבק במקום הזה יותר ויותר, נתבונן על זה עוד יום ועוד יום ועוד יום, נוריד את זה לעוד פרט בחיים ועוד פרט, ונעצים את השמחה הדמיונית הזאת, הכביכול השלייתית הזאת בתוכנו, ואיתה ניגש לתוך המציאות, אנחנו נתחיל לראות איך הדברים פועלים בשטח. זה כבר ממילא יתחיל כבר לעודד אותנו, כשאנחנו נראה איך הדבר פועל, אז זה כבר יהיה לנו כאן יותר קל להשתכנע שאנחנו לא כאלה משוגעים כמו שחשבנו. אבל ההתחלה בזה זה באמת לפתח את המקום הדמיוני הזה. כמו שאמר הרבי מקוצק, הוא אמר שאני מעדיף... טוב, אני לא רוצה לצטט משפט, לא מצטט אותו מדויק, אז אני לא אגיד אותו. לא זוכר את המילים המדויקות, והוא חזק כמו שהוא, אז אני לא רוצה להגיד לכם שאתה. אבל נקודת התמצית במשפט הייתה שעדיף להיות משוגע ושמח, מאשר נורמלי ועצוב, כן? אז ממילא אנחנו צריכים לעבוד את העבודה הזאת, שבאמת לעבוד על השמחה הדמיונית הזאת שלנו כביכול, ולפתח אותה ולהתעצם איתה יותר ויותר. נראה שזה הנשק הכי חזק לפתירת כל הבעיות במציאות, וזה יוביל אותנו למקום שאנחנו נהיה עשירים באמת. ונסיים בנקודה אבל, ובזה באמת ככה נלך עם זה, באמת נשאלת השאלה אחרי כל הדבר הזה, מה העניין הגדול בכלל להיות עשיר? לכאורה, התורה בעצמה, רואים את זה בהרבה מקומות, אומרת לנו, זה דרכה של תורה, פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, על הארץ תישן, ותורה תלמד. להפך, התורה הרבה פעמים, דווקא אומרת לנו שצניעות ועניות היא יותר טובה לפעמים מהאדם, מאשר הם הרבה נכסים, הרבה דאגות וכו' וכו'. רואים במשך כל הדורות שגם מנהיגי ישראל הרבה פעמים העדיפו לעם ישראל מצבים של עוני מאשר של עושר, כי פחדו שהעושר ירחיק אותם מהרוחניות, מה שנקרא וישמן ישרון ויבט, כן? ברגע שאדם יש לו שפע גשמי, זה מרחיק אותו מהרוחניות לכאור. אז למה אנחנו פתאום מדברים על השירות? הדבר המעניין הוא שבדור שלנו, בגלל שאנחנו נמצאים היום בעולם כזה, שבאמת המקום, השלמות הפנימית, היא הלכה והתעצמה במשך כל הדורות, והאלם וההסתר של העולם הוא נהיה יותר ויותר חיצוני, יותר ויותר מבורר, כמו שבלשון החסידות. ומילא היום, ברגע שאדם מצליח להוציא את הדברים הטובים לשטח, ומגלה השירות בפועל בעולם הגשמי, אז לא רק שזה לא מרחיק אותו, זה רק מחבר אותו יותר, למהות הרוחנית שלו. ככה ממש מוסבר. ולכן אצל הרבי רואים, זה דבר מדהים, הרבי ממש מדבר על זה בשיחה שאנחנו, כל מה שאנחנו למדנו זה בתוך שיחה שמגיעה מהספר הזה. והרבי מדבר פה בספר, הסיכום של השיחה זה שלא רק שזה לא צריך להתרחק היום בדור שלנו מהשירות, אלא להפך, יש ממש מצווה בדור שלנו להיות עשיר בגשמיות. למה? כי על ידי זה שאדם עשיר, יש לו כלים רחבים לבטא את הרוחניות שלו בשיא התוקף. זאת אומרת, אדם יכול להשתמש בהרבה אמצעים כדי לבטא רוחניות בידור ובשמחה ולעזור לאחרים וכו' וכו'. הדבר הזה מבטא עוד יותר את הרעיון הזה, שבגלל שאנחנו מחוברים למקום שלם שבאמת רק רוצה לעשות טוב, אז אם רק ייתנו לנו את האפשרויות לזה, אז היום זה כבר בגלוי שאנחנו נפעל רק טוב בתוך המציאות. אז ממילא היום כל השבילים פתוחים, ומה שנהיה שמחים אז גם כל השפע נמצא גם כן, בגשמיות ממש, ואפילו זה מצווה להיות כאלה. ולכן אני סומך על כולכם בעזרת השם שתהיו שמחים ותהיו עשירים, תבואו לפה ותעשו הרבה פעולות טובות, ותבוא הגאולה האמיתית והשלמה בעזרת השם. אם יש עוד שאלות זה הזמן. צריך להיות שמח במשהו דמיוני או דווקא גשמי? הרעיון פה זה לא שזה דמיון באמת. מה שאמרנו שזאת המציאות האמיתית. המציאות האמיתית זה שהכל שלם. הדמיון זה שיש חוסר. אלא מה? כדי להפקיע את הדמיון החיצוני הזה, אנחנו צריכים להשתמש במשהו שהוא כביכול נראה כרגע דמיוני. כאילו משהו שמנגד למציאות הגלויה. המציאות הגלויה מראה לך חוסר. אתה צריך להצמד למחשבה שבעצם הכל שלם, למרות שאתה לא רואה את זה במציאות. אז זה כאילו דמיון, כאילו אתה נדבק לזה משהו לא הגיוני. תגיד למישהו עכשיו, כמו שאמרנו, תבוא למנהל בנק ותגיד לו, אין בעיה, אתה אומר שיש לי מינוס, אני אומרת שאני עשירה. הוא יגיד לך, יופי, מסוין, קחי כמה כדורים וזה יעבור לך. אבל לא, אבל מה הכוונה בזה? באמת, במציאות האמיתית, יש לי את כל מה שאני צריכה, וזה באמת גם יכול להתבטא במציאות הגשמית.
אבל אני נצמד למקום הכביכול תיאורטי הזה, ואני שמח בו, וזה עצמו מגלה, הופך אותו גם למציאות ממשית. ואז מתגלה שבאמת מה שהיה לפני כן זה החלום, זה הדמיון, ולהפך, המציאות האמיתית זה השלמות שבאמת... אבל נגיד, מישהו נפטר, אז אני לא יכולה לחשוב שהוא חי, לא? קודם כל, את נכנסת לנושא עמוק, אבל יש גם לזה... גם על זה הרבי העריך לזה שבאמת גם עניין של הפך החיים זה לא ממש, זה גם לא מציאות ממשית, אבל זה עניין עמוק בפני עצמו, זה אפשר להעביר על זה הרבה שיעורים בפני עצמם, שגם עניין הרי בסופו דבר גם עניין המוות זה משהו שנכנס באיזשהו זמן בחטא צדד ואמור לעבור באיזשהו שלב, אז משמע מזה שזה כנראה לא דבר שהוא לגמרי אמיתי, אבל זה שגם אפשר לסמוך גם במצב כזה, מתוך ההבנה שגם המצב הזה הוא שלם. זאת אומרת, הוא נמצא עכשיו במצב של שלמות, וזה הביא לעולם הזה גם עוד יותר שלמות. כן, אז מתוך המקום הזה אפשר לסמוך, וזה עצמו גם יקרב את המצב שגם זה, שגם העניין המוות יעבור. וזה נושא עמוק בפני עצמו, מה זה תחיית המתים. ממש הוא רואה פה פרשנות בעצם שלנו, מוות, זה גם דווקא רע, נכון, זה נכון שזה לאו דווקא דבר רע, אבל בסופו של דבר זה שהתורה כן אומרת שצריך להתאבל על זה משהו מזה שיש בזה איזשהו דבר חסר, ולא סתם בסופו של דבר הפסגה שאנחנו כולנו מחכים לה זה תחיית המתים, כי מה שהתגלה בתחיית המתים שכל המצב של המוות הזה הוא גם כן היה מצב של דמיוני, מצב זמני, מצב של לא ראינו נכון את הדברים, אבל זה משהו יותר עמוק שהוא קשור למשהו, לעקרונות יותר עמוקים בעבודה הרוחנית שלנו בעולם, אבל בוודאי שיש בזה משהו חסר. העצבות האמיתית שמגיעה מזה היא לאו דווקא מהגעגוע לבן אדם או לא, לפעמים בן אדם גם יכול ללכת בסביבה טובה והכל בסדר ואף עוד לא, בכל זאת תמיד מרגישים איזה קווץ' בלב מהדבר הזה, והסיבה שזה כי יש משהו בעצם המוות שהוא לא נכון, הוא לא צריך להיות, ולכן התוצאה הסופית היא שהוא לא יהיה גם בסופו של דבר, אבל זה נושא עמוק בפני עצמו.